הדוח ציור שלכם. סתם, תקשיבו טוב. לו הייתי רוטשילד, נטע? יא בדי בידי בידם, בידי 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 בידם. אז הייתי? לא, כל היום רק. כל היום רק? בידי בידי בם. כל היום רק בידי בידי בם? לו הייתי איש עשיר. לו הייתי איש עשיר? אז הייתי נח? אז הייתי נח קצת. טוב, בואו ננסה את זה רגע מההתחלה כולם. שגם היא תשיר. בואי תמר, אפילו רק לעשות עם השפתיים בשביל שכולם יעקבו אחרי. יש לך אחות זמרת, בואי תשירי גם את. אז יאללה. מוכנים? 3, 4, לי אין אחות זמרת. לו הייתי רוטשילד. יאללה חבר'ה, מישהו שר מצטלם, נו. כל היום רק. כל היום רק בידי בידי בם. אז הייתי איש עשיר. כן, לו הייתי. טוב, לו הייתי עשיר. תמשיך. בואו נעלה